סך הכל, תראו, אם אתם מתכוונים לקנות במזומן, אז פשוט חופשי להמשיך את ההצלחה שלכם. סוגי הלוואות, אוקיי, עכשיו, יש הלוואות קונבנציונליות, יש הלוואות קונבנציונליות, יש הלוואות FHA שאני אתם להסביר, ויש הלוואות לא קונבנציונליות. מה זה אומר הלוואות קונבנציונליות? מי קובע? כאילו, מי קובע שזה קונבנציונלי או לא? אז אני אגיד לכם, נגיד, רייצ'ל היא בנק, אוקיי? והיא עושה משכנתאות, היא נותנת לך משכנתה ולך משכנתה ולך משכנתה. היא גמרה לה כסף, נכון? וזה לא היעד שלה, כי היא רוצה כל הזמן לגלגל משכנתאות. מה היא עושה? נתנה לך ולך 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 משכנתה, ובסוף לא עוד 200 אנשים משכנתה, ואז לקחת כל המשכנתאות, שמה אותו בתיק, אוקיי? ומוכר את זה לגוף ממשלתי שנקרא או פני מי או פרדי מק. הם גופים ממשלתיים שהם קונים את כל החבילות משכנתאות כאלה, שבאנגלית זה נקרא Mortgage Back Security, אוקיי? עכשיו, פני מי ופרדי מק קונה מהם, נותן לה עוד כסף, לשחרר לה להלוות עוד, אוקיי? אני בינתיים כפני מי ופרדי מק לוקח את זה ומוכר את זה כאגרות חוב בבורסה, כחלק מהם, כמו שכל אחד משקיע במניות, גם באגרות חוב וכל מיני דברים כאלה, ובוול סטריט הם נמכרים, אוקיי? אז אני כפני מי או פני מק, אני קובע, אם את רוצה למכור לי משכנתה בתיק הזה, אז אני רוצה א', ב', ג', ד', ה', בשביל ההלוואה הזאת תהיה קוליפייד, אוקיי? אז היא כבנק, היא תבוא עכשיו ללקוח. יש לך, you have a different between Freddy May to? אין, לא, כאילו, כמעט אותו דבר. לא משהו שמעניין אותך. כן, זה הכל ב-behind the scenes, מה שמעניין, כאילו. עכשיו, אז היא אומרת, אוקיי, יעל, אם את רוצה משכנתה, אני רוצה לראות הכנסה של שנתיים, אני רוצה לראות בעד ובית גיל, תכף אנחנו ניכנס למה צריך. עכשיו, היא לא קובעת את זה, אין מה לעשות, בשביל שהיא תיקח את ההלוואה הזאת, היא צריכה את זה. אז פני מי ופרדי מק, אלה שמכתיבים את מה שנקרא guidelines באנגלית, מה היא הלוואה קונבנציונלית, אוקיי? עכשיו, 80% מההלוואות היום הם כאלה, קונבנציונלית או FHA, אוקיי? מה זה FHA? כשהקימו את המשכנתה לפני הרבה זמן, הבנקים היה, כאילו, פני מי ופרדי מק, קבעו שהם מוכנים לתת 80% מימון. אוקיי, 80% מימון, בתבואו תשים 20% דאון, ונוח להם לתת את ה-80% מימון הזה. עכשיו אני מגיע לשאלה שלכם קודם על mortgage insurance, אוקיי? עכשיו, הממשל האמריקאי רצו לעזור לאנשים לקנות בתים, אומרים כבר 20% זה קצת קשה לאנשים. The American dream, own a car and own a house, נכון? אנחנו רוצים לעזור. אז הקימו גוף ממשלתי שנקרא FHA, ואמרו, אל תשימו 20%, תשימו 3.5% דאון, אנחנו נבטח את השאר, אוקיי? הם לא משלמים את השאר, הם רק מבטחים. זאת אומרת, אם את ששמת 3.5% ולקחת משכנתה ומפסיקה לשלם, אז אני הגוף הממשלתי FHA, אני צריך לשלם לבנק. זה ביטוח על המשכנתה. הם מבטחים את המשכנתה שאומרים שהיא בסדר. עכשיו, כל עוד את שמה פחות מ-20% דאון, את תשלמי את הביטוח על המשכנתה הזה. Mortgage insurance זה נקרא. Okay. עד מתי אבל? כל הזמן? זה כל הזמן? אז ככה, ב-FHA, בגלל זה גוף ממשלתי, הגיידליין שלהם זה forever, לא משנה מה. כאילו שילם, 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 נשאר לך רק עוד 10% לזה, אתה עדיין משלם את הביטוח הזה. עכשיו, זה לא תמיד היה ככה, זה חוק שהשתנה לפני כמה שנים. רגע, זה לא for the life of the loan? It is. For FHA, כן, okay. The life of the loan. עד שזה נתקע. עכשיו, כאן, כמו כל דבר, קם הזדמנות לחברות ביטוח להגיד, רגע, אנחנו יכולים גם לבטח את המשכנתא. חברת ביטוח, אני מבטח דברים, אני מבטח את המשכנתא. זאת מה, תשימי רק 5% דאון, אין בעיה, אנחנו מבטחים את השאר, אנחנו נרוויח מזה. כי זה חברת ביטוח, ככה מרוויחים מפרמיות של ביטוח. אז את עדיין יכולה לקחת הלוואה קונבנציונלית ולשים פחות מ-20%. 10%, 5%, 3% אם את קוליפייד. אבל כל עוד את שמה פחות מ-20, יהיה את הביטוח למשכנתה. אבל בניגוד ל-FHA, בהלוואה קונבנציונלית, ברגע שאתם מגיעים ל-20% בעלות בבית, אתם כבר לא צריכים לשלם את זה, נכון? אז הביטוח הזה, שאם זה 100, 200, 300 דולר בחודש, אתם מפסיקים לשלם. רגע, לא הבנתי, אמרת לו, אם עושים את הקונבנציונלי, אז אני שמה 20%. לא, את לא חייבת, כי את יכולה לעשות הלוואה קונבנציונלית ולשים 5% דאון, וחברת ביטוח פרטית,
תבטח את זה, לא FHA, הגוף הממשלתי. אוקיי, אז המורגג' אינשורנס זה FHA, זה שייך ל-FHA. או שזה פרטי. אוקיי, אוקיי, זה יכול להיות גם וגם. בדיוק, או, כן. בניגוד רק ל-FHA, שבקובי הציונלית, ברגע שמינים 20% הוא בעל פועלות בית, ואת לא צריכה שלמד יותר, גוזו. ב-20% אתה חוסך בעצם את הביטוח משכנתא. כן, כן, התשלום שלך יורד ב-200-300, וואטאבר. אם יש לך הלוואה ל-FHA, זה לא אומר שה-FHA הוא השטן, זה אומר, כאילו, אתם יכולים, כי יש לו הרבה הקלות ל-FHA, יש לכם הלוואה ל-FHA והגעתם ל-20% בעלות בבית, אז מה עושים? מחזור משכנתא. משכנתא חדשה של קונבנציונלית, ל-pay off ובלי לשקול בתוך משכנתא. מחזור משכנתא כאילו בפייננס. בפייננס, כן. רגע, יש לי שאלה, למה אנשים צריכים לקחת מה-FHA? כי יש לו יתרונות אחרים. בעצם אתה יכול לקחת מהקונבנציונלית. אם אפשר לקחת קונבנציונלית, זה עדיף. יש הבדל במחיר של הביטוח? יש הבדלים. מעטים בריבית, אוקיי? פעם זה היו, הריביות של השלפת שהיו הרבה יותר נמוכות. לפעמים הם כן. ובנוסף, הוא גם, יש לו הרבה הקלות לאנשים אם יש להם בעיות קרדיט. הוא מאפשר לפחות הכנסה. יש כל מיני דברים של לעזור, כי הגוף הזה... סף קבלה, תקל אותי אם אני טועה, סף קבלה, זאת אומרת, אם את עם משכורת לא טובה וקרדיט לא טוב ודברים כאלה, ילך יותר קל לקבל FHA לעומת משכנתאות אחרות. בסך הכל זה ה-government שמבטח את זה. זה לא רק האחוז שאני שמה. בדיוק, כן. אז מה עדיף? עדיף קונבנציונלי, כן, אבל כאילו... יש לך 20% לשים את הפן, אבל תלוי מי הבן אדם בעצם. תלוי מי הבן אדם. תלוי מי הבן אדם, אם יש לכם 20% לשים את הפן על הבית ולחסוך את הכסף הזה, סבבה. אבל מצד שני, אתם לא רוצים לשבור את הבנק ולא להשאיר כסף, אפילו לעשות מעבר. אז כאילו, אז הכל לפי מה שאתם יכולים. בסך הכל, תמיד כדאי למנף כמה שיותר. מדובר, נגיד, אם זה ביטוח משכנתא, שוב, 100-200 דולר בחודש, כשאתם רוצים להגיע לזרוק כסף לתוך הקרן של הבית, סרקו ותעיפו את המורגג' לא בעיה. 80% מההלוואות היום הם כאלה. 5% הם ג'מבו, ג'מבו זה מעל סכום מסוים. עכשיו הוציאו כאילו הודעה שכל שנה הסכום הזה עולה. נגיד בבית, בית במיליון דולר, אז מן הסתם זה לא קונבנציונלית, זה נקרא ג'מבו. כרגע הסכום עומד על 647 אלף דולר, זה 2022. אל תרשמי את זה, כי ב-2023 זה כבר עולה ל-714,000 דולר. זאת אומרת, הלוואה מעל 714,000 דולר, נחשב ג'מבו, זה עם גיידליינס אחרים, אוקיי? Renovation loans, USDA, כאילו זה בגדול, אם אתם רוצים, Renovation loans זה לקנות בית שבור ולהוסיף את הכסף של השיפוץ למשכנתא. USDA, אין לנו פה את זה בווגאס, זה בגדול באזורי חקלאות לקנות... ב-Renovation loan, כשאתה מקבל. נגיד קנית הבית ואתה מוסיף את הרנוביישן לון, אז יש עליו אחוז שונה או שהוא חלק... זה משכנתא אחת. משכנתא אחת, נכון? והכסף לא מגיע אליך, הוא מגיע לקבלן. הוא מגיע לקבלן. בהתאם לביט שהוא צריך לתת מראש. זאת אומרת, זה הלוואה מאוד מאוד מסובכת, שעדיף לא להיכנס אליי, אלא אם כן אתה יודע מה אתה עושה. כן, זה... אז 5% הם אלה ו-15% and climbing, וזה נהיה מאוד מאוד פופולרי, עכשיו זה נושא של הלוואות לא קונבנציונליות. זאת אומרת, אני אסביר על זה בהמשך, אוקיי?